בצל השרב הכבד, רבים בחרו לבלות את סוף השבוע האחרון בחוף הים. ומה עוד צריך חוץ מבגד ים, משקפי שמש, אולי אבטיח קר, וכמובן מגבת. אך בעוד שאתם רבצתם על החוף, מיליוני אנשים ברחבי העולם לקחו מגבת והשתמשו בה בהקשר מעט אחר. המעריצים השרופים מביניכם של המדריך לטרמפיסט לגלקסיה מאת דאגלס אדמס כנראה לא היו צריכים את התזכורת הזו. Don't panic and bring a towel. May 25th is Towel Day, where we celebrate the works of Douglas Adams and the Hitchhiker's Guide to the Galaxy. בשבוע שעבר נחגג יום המגבת השנתי, שנקבע שבועיים בדיוק לאחר מותו של אדמס. A towel. Keep this and guard it with your life. Huh? Listen. It's a tough universe. If you're going to survive out there, you've really got to know where your towel is. וביום זה, מצווה היא להצטייד במגבת, לקחת אותה לכל מקום ולחגוג איך שרק רוצים. Happy towel day, all you hoopy fruits. As an astronaut, I know that a towel is about the most massively useful thing that an interstellar hitchhiker can have. אז בין שזה האסטרונאוט שמסביר כמה שימושית מגבת בחלל, תוך רפרור לסדרת הספרים האהובה, או העובדים של חברת 42 נטוורק שהכינו לרגל יום המגבת סרטון מהסניפים שלהם בכל רחבי העולם. כל מעריץ מצא את דרכו שלו לציין את היום. Hey Jerry, look at all the towels they got. I really hit the jackpot. אם תרצו להתעדכן על כל אירועי יום המגבת מסביב לעולם, תוכלו למצוא הכל באתר towelday.org. ואם פספסתם את היום החגיגי, לא נורא. אתם יכולים להתחיל כבר להכין את המגבות לשנה הבאה.